אתה אומר, אלה היו גם לפני 100 מיליון שנה, איפה הם היו? במקום אחר אתה אומר, ופה זה פה. כן, אבל עדיין זה לא מסביר איך פתאום התקבצו. אני אסביר לך. איך הם התקבצו להיות? אני אענה לך, יש זמן. אבל זה זמן? זמן. יש מקום? גם, אבל זה זמן, לא נניח. לא משנה, יש דבר שקוראים לו זמן, יש דבר שקוראים לו מקום, זה הבנת? בתוך הזמן והמקום יש דברים שישנם ודברים שאינם. יפה, דברים שישנם ודברים שאינם. עכשיו, הדברים האלה נעים כל הזמן. עוד פעם, החלקיקים שישנם, כמה מקום יש לנו? אין סוף. כמה זמן יש לנו? אין סוף. כמה דברים ישנם יש לנו? לא אין סוף, פחות מאין סוף. כי אם בכל מקום היה משהו, אז לא היה לנו שום מקום לנוע. יש לנו אין סוף מקום, אין סוף זמן. וכמה דברים ישנם? לא אין סוף. גם אם אין סוף, גם אם יש אין סוף דברים, אבל זה לא באותו עוצמת יש ואין. כי יש לנו סקאלה של יש ואין, ויש דברים שהם יותר ישנם, ויש דברים שהם פחות ישנם. מה זה יש ואין? לפי מה אנחנו חווים. בסדר? אתה יכול להגיד שגם החלקיקי אוויר האלה ישנם. אנחנו רואים עיניים. עכשיו, הדברים תמיד נעים. למה הם נעים? אין שאלה, כי הם תמיד נעים. הם תמיד נעים, תמיד יש תנודתיות, הדברים תמיד נעים. ופעם אחת שהם נעים, הם הופכים להיות בקבוק, פעם אחת שהם נעים, הם הופכים להיות בן אדם שלוקח את הבקבוק, מעיף אותו. זה כל הסיפור. אתה הרמת? לא, אני מבין. אני אסביר לך עוד פעם. למה הסיפור? אני אסביר לך עוד פעם. יש... למה הם נעים? למה הם זזים? אתה היית פה? היום? אמרתי לפני השנייה. למה? למה אין שאלה? כי? כי הם תמיד נעים. לא כי הם נעים. אז למה נעים? למה נעים? הם תמיד נעים. אין להם אפשרות לא לנוע. גם יש אפשרות, הם ככה תמיד. אף פעם לא מצב שהם לא נעו. הם תמיד נעים, הם תמיד בתנוע. עוד פעם, אני אתן לך דוגמה ספציפית. קח חדר, שים בתוכו... 100 גרגירי סומסום, לא יודע, בסדר? סתם, סומסום. עכשיו, והם יתחילו לנוע. עכשיו, כרגע אני אמרתי לך שהם יתחילו לנוע, אז מי יתחיל להניע אותם? נכון. זה שאלה אחרת. אבל בוא נניח ש... לא, זאת השאלה. לא, זה לא השאלה. תשובה, הם תמיד נעים. מה זה תמיד נעים? אין ככה, כן תרגע אחד. בוא נניח שאני התחלתי להניע אותם. מי יתחיל לנוע אותם? אתה, למה זו שאלה אחרת? אתה התחלת להניע אותם, אוקיי? עכשיו, בהנחה שהם נעים פה אין סוף זמן, בחדר, כל פעם בווריאציות אחרות, אז יום אחד הם יהיו בצורה של זה, יום אחד בצורה כזאת, יום אחד בצורה כזאת, פתאום בנו לשם, בנו לשם. נעים. עכשיו, אתה שואל אגב, מי התחיל להניע אותם? ולמה הם דווקא בצורות כאלה ואחרות? אין סיבה. אקראי לגמרי, נעים. מי התחיל להניע אותם? אף אחד, הם תמיד נעים. אז תשאל דוגמה, אז למה הבקבוק הזה לא נוצר לפני 300 שנה? למה דווקא אתמול? כי מי יצר את הבקבוק הזה? גם כן בן אדם, הבן אדם הוא גם כן אטומים. זאת אומרת, האטומים של האדם הוא צריכים לזוז כדי שיבנו את האטומים של הבקבוק. אוקיי. ועכשיו על הדוגמה, אני בסדר, אני לא נחה דעתי בעיין, אבל אני בסדר. למה לא נחה דעתי בעיין? כי זה לא מספיק. למה לא? כי זה לא מספיק. למה לא? למה לא? אתה הבנת מה שאלת? תשובה, שאלה לא חוקית. זה כמו לשאול, מי ברא את העולם? מי ברא אותו? תשובה, אף אחד, הוא תמיד היה קיים. לא משנה כמה פעמים תשאל מי ברא, תשובה, אף אחד לא ברא אותו. איך נוצר מעצמו? לא, לא נוצר, הוא תמיד קיים. מסבירים לך, תמיד היה קיים. מי ברא את אלוהים? אף אחד, נכון? הוא תמיד היה קיים, יפה. אבל למה הוא תמיד היה קיים? אתה עדיין לא מסביר לי, אז מה אם הוא תמיד קיים? אז אי אפשר לשאול מי ברא אותו, קוטע. איך פתאום מה שאתה, אני עדיין לא מבין את זה. איך פתאום? הזמן זז, זז. לאן הוא זז? איפה היית? יש, אתה לוקח כדור, אתה זורק אותו. אם לא יופעל עליו שום כוח, הוא ימשיך לנוע באותו כיוון, באותו מהירות, נכון? יפה. עכשיו, אתה אומר, מי התחיל להניע אותו? תשובה, אף אחד, הוא תמיד בתנועה. המציאות תמיד קיימת. הוא תמיד בתנועה, אז איך אני מבחין בו? המציאות תמיד קיימת. איך אני מבחין בו אם הוא תמיד בתנועה? כי אתה עומד פה, באופן יחסי אליו, הוא תמיד נע, ואתה תמיד נע, ולפעמים יש אינטראקציה של מבחין בו. זו שאלה אחרת עכשיו, מה זה איך אני מבחין בו? מה זה חייבים? הוא תמיד בתנועה, אז איך אני מבחין בו? הוא גם בתנועה עכשיו, למקום אחר. כרגע הוא עצר בתחנת ביניים, כי יש איזו תנועה אחרת. אבל תמיד בתנועה ביחס למי? ביחס לשאר הדברים שנעים סביבו. אבל אם הוא בתנועה ביחס לדברים אליי... מה קשה לך? תדמיין מרחב, מקום וזמן לסופיים, שבתוכם יש כמות סופית של אטומים מסוג X, שהם נעים על פני זמן למקום, כמות אינסופית של זמן למקום.
לפעמים ככה, לפעמים ככה, לפעמים ככה, לפעמים ככה, זה. ולפעמים קוראים לזה יש סיבה, לפעמים קוראים לזה אין סיבה, לפעמים אתה אומר זה קרה בגלל זה, לפעמים אתה אומר זה קרה מעצמו, זה הכל הסיפור. אז מה אתה אומר, שאני הרב החשבות שלי, פתאום איזה אטום זז באיזשהו מקום, ואז פתאום... יפה אמרת, בדיוק. רגע, מה זה? אני רוצה להבין מה זה אין. אין. מה? אני לא מבין. אם המחשבה לא, איפה הייתה? איפה הייתה? פתאום עכשיו תזה לי מחשבה, איפה הייתה לפני כן? במקום אחר. מה זה צעצה לי מחשבה? יש אני, יש מחשבה, אבל נמצא שוב בדרך, איפה הייתה? הכל במקום אחר, עכשיו פגשה אותך בדרך. אז אתה אומר, הכל ישנו. מה? אתה אומר שהכל ישנו. אתה אומר שהכל ישנו. כל הזמן יש. אתה מכיר משהו שנוצר מעצמו? פעם אחת ראיתי משהו שנוצר מעצמו? אני לא ראיתי משהו שנוצר מעצמו, אבל זה לא מה שאין. נגיד הרב אומר, מה, ראית שולחן נוצר מעצמו? מישהו ברא אותו, נכון? אז לא ידענו את זה, מישהו גם ברא את העולם. חוץ מאלוהים שאותו אף אחד לא ברא. עכשיו, ראית פעם נגר שקוף, נגר רואה ולא נראה? לא, אבל אלוהים יש כזה. אבל בעיקרון, ראית פעם שמכלום נוצר משהו? לא. גם הנגר זה משהו שיצר משהו ממשהו. הנגר לקח משהו. יצר ממנו משהו, ויצר משהו אחר, אבל זה משהו שזה משהו שנהיה משהו. ולכן, איך נוצר העולם? משהו אחר. אבל איך הוא יצר משהו אם המשהו לא היה? זה מה שאני לא מבין. אתה צריך להבין מה הכוונה משהו. משהו? אתה שואל איך הוא יצר משהו אם זה לא היה. אתה צריך להבין מה פירוש המושג משהו. משהו פירושו חיבור של המון דברים חסרי משמעות, שבעיניך כרגע הם נדמים כבעלי משמעות כלשהי. קודם כל תראי שמשהו, זה לא באמת נוצר פה משהו. אתה קורא לזה כרגע משהו, בקבוק. אבל מה האמת? שזה לא בקבוק, זה סתם, זה אטומים שזזים והם כרגע מסודרים בצורה מסוימת. ואיך נוצר פה בקבוק? נוצר פה בקבוק, האטומים החליטו בוא נעמוד בשורה, אבל משום מה קוראים לכם בקבוק. מה בקבוק? אנחנו עוד שני הזזים שמאלה, מה בזה בקבוק? אז תגיד, למה אני קורא לזה בקבוק? גם קורא לזה בקבוק, זה אתם שהחליטו לעמוד, תעמדו בצורת מחשבה של בקבוק, תעמדו בצורת מחשבה של שולחן, תעמדו. הצורות קיימות מלכתחילה, עוד פעם, יש מציאות. יש בתוכה פוטנציאל אינסופי. זה קיים קונסטנט, קבוע, יש מציאות קבועה, פוטנציאל אינסופי קבוע. וכשהאטומים עומדים ככה, הם יוצרים ככה, כשהם עומדים ככה, יוצרים ככה. זה כל הסיפור. והם נעים, אין סוף זמן, אין סוף מקום, ויוצרים צורות כאלה ואחרות, וכשהם יוצרים צורה כזאת, זה מתבטא ככה, יוצרים צורה כזאת, זה מתבטא ככה, זה כל הסיפור. אתה מסביר לו את היש רק? אתה פה מסביר לו את היש ומעלים בכוונה כאן? כן. יש ואין הוא ביחד. אין, רק יש. אז עכשיו, מה זה אין? מה זה אין? אין זה משהו שהוא ביחס. זאת אומרת, נגיד לדוגמה, אתה יכול להגיד, תכלס, כמה אטומים יש? כמה חלקיקים יש? הם סוף. מה ממלא את הזמן למקום? משהו ממלא אותם, נכון? אז זאת אומרת, יש אין סוף משהו. אבל אם יש אין סוף משהו אותו דבר בדיוק, אז איך יש נודתיות? נכון, אני מקום אחד אין השניים. איך יש נודתיות בתוך לא? אולי יש אין סוף, אבל איך יש נודתיות? אין מקום לזוז. בשביל שתוכל לזוז במשחק הזה, אתה צריך שיהיה לך ספייס שאתה יכול לזוז בתוכו. יפה, עכשיו, מה זה יש ומה זה? אתה, מה זה יש ומה זה? זאת אומרת, יש לנו סקאלה גדולה שבתוכה יש דברים שיש נגיד חומר יותר צפוף, חומר פחות צפוף. עכשיו תכלס, תלוי במזווית שמסתכלים על זה. אם מסתכלים בשכבה הכי נמוכה, אין הבדל בין חומר צפוף ולא צפוף, זה הכל אותו דבר. נגיד אם אתה תסתכל עכשיו במיקרוסקופ כפול מיליארד, אז אתה לא תראה הבדל בין האוויר לשולחן. אתה יודע, פה אלקטרונים זזים, פה אלקטרונים זזים, אותו דבר. מה, אתה לא יכול להגיד זה וזה. עכשיו, אבל אם אתה מסתכל בלאות אחר על המציאות, אז אתה אומר, רגע, פה אין כלום, פה יש משהו. לא מבין את זה, לא בגלל שזה לא נכון, אלא בגלל שזה לא הגיוני לך עם חוויית היום-יום שלך. יכול להיות.
כי ביום יום אתה רגיל לומר, אני עשיתי, אני הלכתי, יצרתי את הבקבוק. אבל אם היית מבין שאתה, זה בסך הכל הרמה של אטומים, והבקבוק זה הרמה של אטומים, שבמקרה לגמרי נפגשו אחד בשני ונוצר בקבוק. תחשוב שיש בסוף מקום איזו זמן, ויש דברים שזזים. תחשוב לדוגמה, אני אתך לדוגמה, עכשיו תיקח חללית, צא מכדור הארץ, יצאת? עכשיו איפה אתה נמצא? בחלל. מה יש בחלל? דברים שזזים, פסולת. עכשיו, מה יכול להיות? שיש פסולת, עובדתית, יש פסולת, שפתאום איזה משהו מתנגש, משהו נוצר משהו שלישי. עכשיו, באמת נוצר משהו שלישי? לא. אבל החלקיקים שהוא פה ופה, שתיים נתקלו אחד בשני, ונוצר. עכשיו, יש מזה פחות, יש אחד שלישי. לא באמת יש עוד משהו. אתה יודע, אותו כמות, אותו כמות, המקום לא גדל, הזמן לא גדל. בתוכם הדברים שהוא קיים הם שינו. עכשיו, אתה, עכשיו אם אתה לדוגמה נגיד תלך, ותראה, נגיד, שני דברים שעפים בחלל, שנתקלים אחד בשני וקורה משהו, אז תגיד, אם עפו באופן אקראי, ובאופן אקראי יצא משהו. אבל כשאתה זז, אתה אומר, זה אני זז, ואני עושה פעולה. אבל אם היית מבין שאתה עצמך, זה לא יותר מאשר סתם משהו שעף פה בקוסמוס, והבקבוק הזה הוא לא יותר מאשר משהו שעף בקוסמוס, ובמקרה נתקלתם אחד בשני, והבקבוק נשבר במקרה. במקרה אתה נתקלת בסכין, וכאילו תחשוב שאתה אף בחלל, אתה אף כזה, פתאום אף לתוך היד שלך סכין, פתאום אף תפוח, פתאום היד שלך נופלת, הוא נחתך, והתפוח מתפצל, וזה אף לפה של מישהו. למה אתה מושך את האחריות? כי אתה, לא, כי אני הסברתי לך משהו מסוים, אתה אומר, אתה לא מבין את זה, למה אתה לא מבין? לא כי זה לא ככה. כי פשוט אתה לא חווה את זה ככה, אתה לא רגיל לחשוב ככה. לא, אני מבין, זה עדיין פשוט... אם זה באופן אקראי, אז אין שאלה איך זה קורה. כי זה יש לנו המון כמויות של דברים שקורים כל הזמן בכל מקום. נפגשו, ככה קוראים לזה. באופן אקראי גם קוראים לזה ככה. באופן אקראי קוראים לזה ככה, אבל קוראים לזה ככה. אני לא מבין איך עדיין דברים שאני תופס אותם כאיננם פתאום צצים. תגדיר, צצים. מה זה אומר? מופיעים? מה זה אומר? נניח, אני פתאום... אתה אומר איך ממשהו שאיננו נהיה יש. כן. תגדיר יש. דוגמה, נגיד. נגיד פה אין את, נגיד יש את. מה זה יש? מה זה אומר יש? יש משהו שאני יכול לתפוס אותו. משהו שאני יכול לתפוס אותו. אבל עכשיו אתה גם יכול לדמיין פרויקט, נכון? אתה גם יכול לתפוס אותו, אז מה ההבדל? מה זה יש פרויקט? קודם כל לא קודם, לא היה. אני לא יכול לתפוס אותו, למה אני אתפוס אותו? אני יכול לתפוס, אני יכול להגדיר אותו, יכול... גם עכשיו אתה יכול להגדיר שיש פרויקט. נכון. לא? אז זאת הבעיה שלי. אז זאת אומרת, שגם קודם הוא היה. אז מה ההבדל? מה ההבדל בין יש פרויקט לאין פרויקט? אתה יכול לתפוס אותו עכשיו, אתה יכול לא לתפוס אותו, אתה יכול בכל מיני לתפוס אותו. נכון. אבל אם הוא עונה לו לגמרי... מה שאתה אומר, יש, זה בעצם מה שהוא מתבונן עכשיו, זה בעצם מוביל להתבוננות של מה זה יש. שאתה אומר, יש לי. מה זה אומר שיש לי? מה זה יש? איפה זה הקודם? אבל אין לי, מה אין לי? איפה זה עכשיו? נכון. מה זה יש? זה תחושה. אני מרגיש שיש משהו, אני מרגיש שאין משהו. ואז אתה מרגיש שיש שנוצר שינוי. כשאלה, איך מאין היה יש, היא נובעת מתחושה שהשתמתה אצלך. נכון. כן, קודם הרגשת תחושה מסוימת לגבי זמן מקום מסוים, עכשיו אתה מרגיש תחושה, אבל לא יודע איך מהן נוצר יש, אבל מה זה אומר? קודם הרגשתי שאין פה, עכשיו אני מרגיש שיש פה. מה זה אומר להרגיש שיש? מה זה אומר להרגיש שאין? כשאתה אומר יש פה שולחן, מה זה אומר יש פה שולחן? כשאתה אומר אין פה שולחן, מה זה אומר אין פה שולחן? מה זה אומר שיש או שאין? במה זה מתבטא? מה זה הדבר הזה? הרגשה. אבל מה עומד מאחורה? סתם הרגשה. יש לה, היא מייצגת משהו? מי הביא אותה לפה? מי אמר שהיא נכונה? אולי היא סתם לא קשורה לכלום. ואתה אומר, לא נכון, פה יש, פה אין. הרגל הזאת כואבת לי, הרגל הזאת לא כואבת לי. לך אתה יודע, כי אתה אומר, פה אני מרגיש שיש כאב, פה אני מרגיש שאין כאב. מה זה אומר? פה יש כאב, פה אין כאב, פה אני מרגיש, פה לא יודע, מה זה יש בעין הזה, איך הם הגיעו לפה? מי החליט שפה יש ופה אין? אני לא יודע,
מי אמר, אתה יודע, פה יש, פה אין. ואיפה זה בא? מה זה אומר גם יש או אין? מה זה אומר? מה יש מאחורה? זה מובן, אנחנו מקבלים את זה כמובן מאליו שיש. אנחנו? אני מקבל את זה כמובן מאליו שיש ואין. כן, השאלה מה זה אומר, לא, השאלה מה זה אומר בכלל, לא תסביר, מה זה אומר? אתה אומר, יש פה שולחן, אין פה שולחן. מה זה אומר, מה זה אומר שיש פה שולחן, מה זה אומר? עזור, עזור, שיש פה שולחן, שאין פה שולחן, כן, אבל מה זה אומר שיש משהו, מה זה יש, מה זה אין? מה ההבדל בין יש לאין? יש מחשבה של יש, כן, אבל מה, אתה פה יש מחשבה של אין? פה אין מחשבה של אין. אבל הסברת את זה במצוא לא פעם יש בין. שניהם יש. אני שאלתי אותך מה ההבדל בין יש לאין, אמרת לי כי פה יש מחשבה של אין, פה אין מחשבה. לא, פה יש מחשבה של אין, ופה יש מחשבה של יש. מה? שניהם יש, שניהם מחשבות. אז מה ההבדל בין אין? שניהם אני מדמיין. אם שניהם מחשבות? למה, אם אמרת ששניהם מחשבות? שניהם מחשבות, אז אין הבדל בין אין. מבחינתך אומרים לך יש רגל, אין רגל, אין הבדל, אתה אומר זה מחשבה, זה מחשבה. עובדה, שאתה מתייחס, אתה לא מתאמר, זה רק מחשבה. אתה מתייחס ברצינות, אבל זה, מה זה רק מחשבה? אבל פה יש, פה אין. עכשיו אומרים לך, אין רגל, לא אכפת לך? אתה אומר, זה רק מחשבה? ברמה של המחשבה זה לא אכפת לך, ברמה שלך. אתה חושב שזה רק מחשבה? אבל זה לא תחושה, אבל זה רק תחושה. לא חווה את זה שזה רק מחשבה. מה? לא חווה את זה שזה רק מחשבה. רמת הסיפור, אני אומר לך שאני רואה איזה מחשבה, אבל בתכלס לא. בכלל? טוב, זה מוביל למקום שאתה הולך לבסיס של הבסיס ובודק אותו. שאני אומר אין לי רצון למשהו, או יש לי רצון למשהו, תסתכלי, נגיד שאת אומרת אני רוצה או לא רוצה. רוצה, לא רוצה. ואת אומרת, אולי אין הבדל בין רוצה ללא רוצה? דוגמה, אולי אין הבדל בין מרגיש ללא מרגיש? לאיפה זה מוביל? למה זה מרגיש? למה זה רוצה? עכשיו, מה זה רוצה? יש לי רצון, אין לי רצון. יש לי תחושה, אין לי תחושה. על מה נשען ההבדל בין רוצה ללא רוצה? על ההבדל בין יש רצון לאין רצון. אוקיי, עכשיו, מה ההבדל בין רצון לאין רצון? אבל פה יש משהו, פה אין משהו. אבל מה זה היש הזה? מה זה האין? זאת אומרת, יש פה משהו, אין פה משהו, מה זה? מה זה אומר זה? פה יש, פה אין. מה זה? מה זה היש הזה? לא מבין. אה? אני בא להגיד שהשאלה, כשהיא תשאל את עצמה, מה ההבדל בין אני רוצה ללא רוצה, זה יוביל אותה להבין, רגע, רוצה זה יש תחושה מסוימת, לא רוצה זה יש תחושה אחרת, או אין את התחושה הזאת, יש תחושה הפוכה. רוצה ולא רוצה, זה תחושות מנוגדות שנשארות על יש ואין. נכון, שאם אין לך תחושה מנוגדת, אתה לא יכול להסתכל, רק אני רוצה או רק אני לא רוצה, זה לא קיים. אני רוצה ולא רוצה, חייב להיות ההפכים שלי. את ההפך, שאני יכול לתפוס את זה. אם אני הולך לעמוד ההפכים. אל תלך עכשיו עליך, בפשיטות, שאתה אומר, אני רוצה, פירושו, יש לי תחושה מסוימת, לא רוצה, פירושו תחושה אחרת שהיא לא התחושה השנייה. כל דבר שאתה תלך עליו, תבדוק אותו, מה זה אני מרגיש, מה זה לא מרגיש, מה זה להרגיש, לא להרגיש, זה הבדל בין יש משהו לאין משהו. אבל כשאתה אומר יש משהו... גם אם אתה תגיד, אני לא יודע מה זה מרגיש ומה זה לא מרגיש, אבל אני יודע שפה יש משהו, פה אין משהו, פה אין אותו. אתה יכול להגיד, אין לי מושג מה זה מרגיש, אין לי מושג מה זה רוצה, אבל אני יודע שפה אני מרגיש שיש, פה אני יש לי משהו אחד, ופה אין לי אותו, יש לי משהו אחר. שבראשון אין לי אותו. בדוגמה, נגיד שאתה אומר, אני רוצה או לא רוצה. אני רוצה, אני לא רוצה. עכשיו אתה יכול להגיד, אוקיי, אני לא יודע מה זה רוצה ולא רוצה. אולי רוצה זה לא רוצה ולא רוצה זה רוצה. לא יודע. אבל אני כן יודע עדיין שפה יש תחושה כלשהי ופה אין אותה. והתחושה של, שפה אני אומר אין אותה, אז אותה יש פה ואותה אין שם. אז השאלה נשאלת, ואז השאלה נשאלת זה, מה זה היש הזה? משמעות. או האין הזה? משמעות. מה זה משמעות? משהו שמייחס למשהו, אני יודע. מה זה משמעות? אתה יודע משמעות למשהו. משמעות? נותן משמעות. מה זה אומר נותן משמעות? יש משמעות או אין משמעות? נכון?
תדמייני משמעות, מה זה משמעות? רק למה שאני רוצה או לא רוצה. מה שאני רוצה או לא רוצה. על איזה שאלה את עונה לי עכשיו? על מה את עונה? על מה את מתייחסת? מה את באה לומר? על היש ועל האין, כשאני לא מבינה מה זה אומר בכלל. זאת אומרת, יש ואין, כאילו יש ואין ואין ויש, זאת אומרת, אם אני מחליטה שטוב זה רע, ורע זה טוב, אז זה כל אחד. זאת אומרת, אני יכולה לשנות את ה... תסביר אותך מטוב ורע, תקשיבי משהו אחר. נגיד שאת עכשיו מפחדת שלא יקרה לך, מה לא יקרה לך? מחלה סופנית. כן. נניח, מחלה סופנית. עכשיו את אומרת, לא, רוצה שתהיה לי מחלה סופנית. עכשיו, על מה מושתת הפחד? על יש הבדל בין יש לי מחלה סופנית לאין לי מחלה סופנית, ויש הבדל בין אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. עכשיו, אני לא רוצה שיהיה מה שאני לא רוצה שיהיה. אבל כשאת אומרת, נגיד שיגידו לך, יש לך עכשיו מחלה סופנית, נגיד לי. יהיה לך רע. אם אגיד לך, אין לך מחלה סופנית, יהיה לך טוב. עכשיו, השאלה היא, מה יש בבסיס של זה? שאת אומרת, אין לי מחלה סופנית, או יש לי מחלה סופנית. מה זה אומר יש לי? מה זה אומר אין לי? עכשיו, המוח שלך מסוגל להבין שיש לי מחלה סופנית. אם אני אגיד לך, יש לך מחלה סופנית, את תביני מה אמרתי? אני אגיד, אין לך מחלה סופנית, גם תביני? עכשיו, האם את מסוגלת... עכשיו, מה אני אומר? אני אומר שאם תעמיקי בתוך ה... יש לי מחלה סופנית ואין לי מחלה סופנית, אז שגידו לך, יש לך מחלה סופנית, את לא תביני מה אמרו, זאת אומרת. אם אני אגיד לך, יש לך מחלה סופנית... זה רק משמעות שנותן את הדברים. אם אני אגיד לך עכשיו משפט, יש לך מחלה סופנית, את הבנת מה אמרתי? לא. יפה. עכשיו אני אגיד, יש לך מחלה סופנית, הבנת? כן. אין לך מחלה סופנית, הבנת? כן. אם אני אגיד, אין יש לך מחלה סופנית, הבנת? לא. יפה. אני שאולי משהו בחלקי. לא, לא, לא בחלקי. אמרתי את זה בו זמנית, אתה יש בהם. אני אשים מילה, תראה, אני אשים מילה אין, מילה יש, הבנת. אני אקח את המילה אין, ואני אכתוב עליה את המילה יש, ואת בבת אחת צריכה לקרוא את זה, ולהוסיף את המילה מחלה סופנית. מה רצו ממך? מה אמרו לך? יפה. אבל עדיין, את מבינה שיש דבר כזה מחלה סופנית, ויש דבר כזה אין מחלה סופנית. אני אומר, לנסות לבדוק, תביני, זה רמת עומק שיותר עמוקה מכל העומק של זה טוב, זה רע, אני רוצה את זה, אני לא רוצה, זה משהו יותר עמוק מזה. אני רוצה, אני לא רוצה, אני כן רוצה, זה הכל משחקים. יש יותר פנימה. מה ההבדל בכלל בין יש מחלה לאין מחלה? מה זאת אומרת, פה יש מחלה, הנה יש, פה אין. מה ההבדל? מה זה יש? מה זה אין? מה? חפשי. אין מושג. אין מושג. אז אם אנחנו מושג, אז למה את אומרת שיש השם? זה סתם מדבר על בי לילד אותו? לא, כי כשאני מנסה להיכנס יותר לעומק, אני מבלבלת, אני לא מבינה. אני פשוט לא, אני מגיעה לבלקאוט. ואז אני אומרת, מה המשמעות? אין משמעות בכלום בעצם. מה המשמעות? אין משמעות? מה זה משמעות בכלל? למה אין משמעות? פרשנות שלי למשהו, למה? כאילו, אם למשל אתה אומרת שאני הולכת למות. מה באמת קורה? שאת אומרת, יש מחלה סופנית. כן. מה באמת קרה שם במציאות? מה היה שם שאמרת יש שם מחלה סופנית? האם באמת יש שם מחלה סופנית? או שאיכשהו את חושבת שיש שם מחלה סופנית? אולי אין הבדל בכלל בין יש לי מחלה סופנית לבין מחלה סופנית? אולי אין הבדל? אולי רק משום מה נראה לי שיש הבדל? זה משהו שהוא שייך לאזור הלא הגיוני. כן. ופעי נתקע. אני יכולה, אתה יודע. בסדר, אבל אם תיכנסי יותר פנימה. אני עובדת מהידיעון. בסדר, בסדר. תראי, אם ההידיעון שלך מספק אותך לצורך את... לא, לא. כאילו אם הוא מספק אותי, לא הייתי פה. אולי. אני מניחה. אוקיי, בסדר, בסדר. כאילו אם אני טוב מאוד... מה שאני בא להגיד, לא משנה, מה שאני בא להגיד, שאם ההידיעון לא מספק, אפשר אולי לנסות לבדוק עוד דרכים. יש לי שני צורות של מאות אחת. יש ואין. יש ואין. אל תזרוק לי סיסמאות, תבדוק את זה עם עצמך. אם יש... תחכה בשלב הסיסמאות. לא סיסמאות, אני אגיד לך... כן, אבל מה זה אומר? מה זה המהות האחת הזאת, שזה יש ואין זאת אומרת? אם יש רק יש, אז אין לי למה להשמוד את זה, זה באמת. מה זה יש? תקשיב, אתה עכשיו שואל את שאלה פילוסופית. קח תחושה, יש, אין. צוות את עצמך, נגיד צוות. אתה מרגיש את הכאב? כן. עכשיו, אתה מרגיש פה כאב או פה כאב? פה. עכשיו, אתה מרגיש פה, פה יש כאב, פה אין כאב. נכון. מה זה אומר יש כאב? מה זה היש הזה? מה ההבדל בין היש כאב לבין? מה זה אומר? אני
מה יש מאחורה? מה יש מאחורי היש הזה? עצבים? עצבים? לא, מה יש מאחורי העצבים? הפרדה של השכל, מה זה יש? עכשיו אני שואל, זה חוזר לי עוד פעם, המשמעות. איך אני יודע את המילה של משמעות? אם משמעות של הכל, אתה יודע מה המשמעות של זה, מה המשמעות של זה, משמעות של זה, משמעות של זה, אבל אני מבין את המשמעות, איך אני מבין את המשמעות בכלל? איך זה צץ? תשובה, אתה רוצה תשובה סופית לנושאים האלה? כן. למה אתה מחכה כל כך הרבה זמן? כן. עכשיו אתה מחכה למציאות. לא, אני בספק אם אני מקבל את זה. תשובה. שאלתי אם אתה רוצה תשובה. כן. תקשיב. אתה שואל, מה זה המשמעות הזאת? מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק מה זה יש משמעות, מה זה אין משמעות. אתה חייב להבין פעם אחת אל תמיד מה זה אומר יש משהו או אין משהו. אז בנוסף לשאלה הזאת. רגע, מה הקמת? כן, הבנתי שאתה הולך ליש, המהות של הכל זה יש, מתוך היש כאילו זה יש, מה זה יש? המהות של הכל זה ההפרדה בין יש לאין. נכון, אני חושב את זה. לא, המהות של הכל זה יש. לא, רציתי, לא שמעת את האין? אתה לא אמרת את זה. אז אולי תפספסתי. לא משנה. אני פספסתי? לא, אולי אני פספסתי. נו? לגבי, אתה אומר, אם יש... אני רוצה להסביר מה אמרתי לו, בן אדם אומר, למה העולם קיים? למה אני רוצה? למה יש לי? למה אין לי? למה אני מרגיש? למה זה? למה? איך אני משנה את זה? תשובה, אתה רוצה לדעת למה העולם קיים? אתה חייב פעם אחת להבין מה זה אומר העולם קיים. מה זה קיים? מה זה קיים? למה אני רוצה? מה זה רוצה? איך אני יכול לדעת מה אני רוצה? מה זה רוצה? יש רצון. מה זה רצון? יש תחושה. מה זה יש? נכון. אתה אומר עוד פעם, אם היש... יש לזה, יש לי מחשבות, יש לי רצונות, מי זה המי הזה? של מי? לא מעניין, זה עוד פעם שאלות קטנות. לא, אבל זה הבנת? כל אני, לא אני, כן אני, זה, הכל זה מתבסס על יש ואין, אם אין יש ואין, אין אני גם כן, אין אני לא אני, אין אני ולא אני, נגמר אני ולא אני. פעם אחת, מה זה משהו שישנו? מה זה אומר ישנו? מה זה ישנו? זאת אומרת, אני, לא אני. אבל מה זה ישנו בכלל? יש אני, אין אני, זה טוב. מה? אבל מה זה ישנו? אתה אומר, יש אני, אני ישנו. מה זה ישנו? מה זה אומר להיות? מה זה להיות? מה זה להיות קיים? מה זה קיים? עד שלא תבין ב-100% מה עומד מאחורי הקיים הזה, או הלא קיים הזה, אתה לא תבין באמת מה זה אני, מה זה לא אני, איך אני נוצרתי, מי... אי אפשר להבין. זה הכל רק משחקים, כי אתה עוד לא הבנת מה זה קיים בכלל, אז איך תבין מה זה למה אני קיים? מה זה קיים בכלל? ההבנה, בן אדם כל תשובה שהוא מביא לשאלה למה אני קיים, תגיד, תמיד חסר לו משהו, למה? כי הוא לא באמת תבין מה זה קיים בכלל. אתה יכול להבין 100 סיבות למה אתה קיים, אתה לא באמת מה זה קיים. זה איך תבין ב-100% למה אתה קיים. לכן, השאלה בין הראשונות זה מה זה יש בכלל. מה רצית השאלה השנייה? לא, זאת השאלה. שאלות, כן. בקשר למה שאמרת שכל נע וזז, אז אני הבנתי ממך במקומות אחרים שאמרת שכל רגע נוצר העולם מחדש, כאילו בכל היתם המקבילים שהסברת, וכאילו הופך מה שהסברתי זה שלומי. אז מה שהיה? איך זה מסתדר? מי אמר שזה מסתדר? אז אמרת שכל תשובה שאתה נותן יכולה להיות... את צריכה לקחת, תקשיבי, אל תשאלי אותי איך זה מסתדר, תשאלי מה האמת. לא אכפת לך איך זה מסתדר, מה האמת? אז מה האמת? פעם ככה, פעם ככה. זה מספק בזה? לא, אבל אתה לא נותן תשובות כאלה. מה את רוצה ממני? כאלה. הוא שאל שאלה, הוא לא הבין אותה, אז רציתי למרוח אותו באיזו תשובה, לראות מה הוא יעשה. הוא שאל שאלה, הוא לא הבין מה הוא שאל. אמרת, אני אתן לו תשובה לא נכונה, כדי שכשהוא ימשיך לשאול את השאלה, הוא יצטרך להבין מה הוא שאל. הוא יש לו שאלה אחרת, והוא לא הבין מה הוא שאל. אז זאת אומרת שכן יש תשובות מוחלטות? כן. כמו ש... אני נתתי בתשובה, אני נתתי בתשובה שהיא לא נכונה. כי אני רוצה שיתאמץ. ואולי זאת כן תשובה נכונה. לא, פלא. אולי את כל הדברים זה זה. איך אפשר לדעת? אולי אמת כפול... תתחילי מהדבר הבסיסי ביותר, איך אפשר לדעת מה? מה את רוצה לדעת? מה נכון? יפה, תבדקי מה זה נכון, אחר כך שלי יחדים מה נכון. מה זה נכון? מה
עוד פעם, את אומרת, איך אני יודעת מה נכון? מה זה נכון בכלל? זה לא מה זה נכון. נכון פירושו שזה באמת ככה. מה זה אומר שזה באמת ככה? שיש את הדבר הזה. מה זה אומר שיש את הדבר הזה? שיש לי תחושה שאומרת שזה נכון. מה זה אומר יש לי תחושה? מה זה אותם היש הזה? יש לי תחושה שזה נכון. מה זה אומר יש לי תחושה? מה זה אומר יש לי תחושה? מה לא, פה אין לי תחושה. אז מה פה יש לי? מה זה אומר יש לי תחושה שזה נכון? מי שימצא תשובה לשאלה הזאת, כבונוס יהפוך להיות אלוהים. טוב, הבנו? לא. לא הבנת את זה? אוקיי, מה את רוצה להבין? מה לא הבנת? לא, לא הבנתי. כלום, כלום. אפילו לא הבנתי. למה לא הבנתי? לא הבנתי, כן הבנתי, לא הבנתי. כן, יש, אין, לא, כן. אני אסביר לך משהו, תקשיב, אני אגיד לך, תראי. יצאתי בבעל בלות כי זה היה... במאה אחוז? לא, זה כאילו זה מתסכל אותי, כי אני לא... לא מבינה, לא מבינה, כאילו, אני רגע רוצה להבין, אני רגע רוצה להגיד משהו, יש משהו שאולי את מפספסת מולי כרגע, תראה, אם הייתי מנסה להגיד לך תחשבי ככה, תגידי, לא הבנתי עכשיו, מה לחשוב? אבל אני לא ניסיתי להגיד לך תחשבי ככה, לא אמרתי לך מה לחשוב, לא אמרתי לך מה האמת, לא אמרתי לך מה להאמין, אמרתי לך איך לבדוק מה האמת, מה התשובה? לא אמרתי את התשובה. כן, שזה מפספר, כי אני רוצה... יש לך כתוב בספר. אני מסביר משהו פשוט. אני כרגע... אני כרגע בשיחה הזאת, בשום שלב, לא אמרתי, טוב, אז מה התשובה? אז מה זה אומר? לא נתת את התשובה. אני רק מנסה לגרום לך להבין איך לשאול, ואז לבד תגלי את התשובה. אבל